ברשות הציבור הקדוש, אנחנו פרשת ויצא. ויצא יעקב באר שבע, וילך הרנה, ויפגע במקום, וילן שם. אז על פניו נראה כאילו זה פשוט, אבל בעצם חז"ל מגלים לנו שזה היה קצת יותר מורכב. יעקב אבינו לא הלך ישר למקום הקדוש הזה, אלא אומרים חז"ל שהוא קודם כל הלך לחרן, ואז חזר, הייתה לו קפיצת הדרך. כן? עכשיו נשאלת השאלה הגדולה, למה יעקב אבינו לא הלך ישר למקום הזה? הלך עד חרן ואז פתאום חזר. אז באמת אומרים חז"ל, אומרים ככה, שימו לב רבו יסק, ואיתם, כשעבר יעקב על בית המקדש, מדוע לא יקבו שם? שאלה עמוקה וחמורה ביותר. רבו יסי, אתם שומעים? דיבור באמת פלא פלאות. למה הקדוש ברוך הוא לא עיכב את יעקב, לא עורר אותו לבוא לכאן? במקום זה הוא הגיע עד חרן ועשה לו אז נס קפיצת הדרך חזרה. במקום הנס הזה, פשוט תעשה לו איזה... תזכיר לו את ה... תעורר אותו למקום הזה ישר. ככה שאומרים חז"ל, שואלים, שימו לב לתשובה החריפה והעמוקה הזאת, אי הוא לא יאיב ליבי להתפלל במקום שהתפללו אבותיו, ומן השמיים יעקבו? זה פשוט מצמרר אותי המשפט הזה. יעקב אבינו, אומרים חז"ל, אתה לא נתת את דעתך לבוא להתפלל במקום הקדוש הזה, אז גם מן השמיים לא נותנים לך את זה. אם אתה לא מתעורר בעצמך לדרוש את המקום הקדוש הזה, אז הקדוש ברוך הוא מחכה עד שאתה תתעורר. תראו מה זה, אומרים חז"ל, אי הוא עד חרן הזל, וכמעט על חרן, אמר, אפשר שעברתי על מקום שהתפללו אבותיי ולא התפללתי בו, פתאום יעקב אבינו, משהו מתעורר אצלו. דווקא כשהוא מגיע לחרן, מגיע לחרון אף, מגיע פתאום לאיזה אסתר, אומר, אוי ואבוי, איך שכחתי את העיקר, איך אני יצא לכזה מסע, איך אני לא מתפלל לפניכם במקום המקדש? פלפלוט, ואז, יב דעתי למידר, וחזר לו, כן, היה לו קפיצת הדרך. פלפלוט. אז מה אנחנו רואים מכאן? בשנייה שאנחנו עושים את ההשתדלות, עושים את המאמץ, יש קפיצת הדרך, יש קפיצת הדרך גדולה. אנחנו רק צריכים לתת את ליבנו, והשם יפתח את כל השערים. השם יפתח ליבנו ונזכה שכל עם ישראל יתעוררו למקום הזה, והשם יעשה קפיצת הדרך גדולה לבנות את ביתו. פתח. קרוב ומיד ממש. רואים כאן שיעקב תכנן לחזור ברגל מחרן לפה. וזה אחרי שאתם יכולים להתפללו אבותיי, מדובר כאן רק בשניים, אברהם ויצחק. עכשיו קשה, מישהו היה בירושלים, הלך לכותל, אחר כך חוזר לאם שלו בארץ. הוא יכול לחזור באוטובוס, המרחק פחות מחרן, ואני יכול להתפללו אברהם, יצחק ויעקב, ומדוד המלך עד האמוראים. כל שכן שצריך לחזור.